מצחיק אותי. מישהו רוצה לקבל לידים, אבל הוא לא מתגמל אנשים על זה. הוא אומר, תשמע, אם הוא יפנה ואם ייסגר, אני אתן לו משהו, לא יודע מה. ואז אומר לו, ומה תיתן? הוא אומר, אתה יודע מה, נותן לו 3%. הוא אומר לו, 3% ממה? ממה שיסגר. אני אומר לו, וכמה ייסגר? הוא אומר, אתה יודע, עסקאות זה בין 30 ל-80 אלף שקל, מזה אני אתן לו 3%. אבל מה, אני לא יכול לתת לו אם לא קיבלתי. אני אומר לו, אז כמה תיתן לו? תשמע, איך שישלמו לי, אם ישלמו לי בזמן, אז אני אתן לו, ייקח חודש, חודשיים, אבל תלוי בגבייה. הוא אומר, תקשיב, הפכת אותו כבר לשותף שלך, הוא לא מישהו שמפנה אליך. מישהו שמפנה זה לרוב מישהו מהמעגל הקרוב, זה מישהו שזה לא העבודה שלו, זה לא המקצוע שלו, זה יכול להיות בן משפחה שלך, זה יכול להיות קולגה שעובד במקום אחר. למי יש זמן להתעסק עכשיו עם מחלקת הגבייה שלך? בואו אני אתן לכם טיפים פשוטים איך לתגמל אנשים. קודם כל, תקבעו שיטת תגמול קבועה, ועדיף לא באחוזים. אנשים לא אוהבים להיות שותפים של אנשים אחרים. תגידו להם, על כל לקוח שתפנה אליי ויסגר, תקבל 500 שקלים, 1,000 שקלים, 1,500 שקלים. תגידו לו שעל כל לקוח הוא יקבל את מון בלן מתנה. תגידו לו שעל ההפניה אתם תתגמלו אותו במשהו. יש עסקים שזה לוקח המון זמן עד שזה נסגר. עורכי דין, מתווכים, אדריכלים, זה יכול לקחת חצי שנה. אז מה עכשיו הוא יחכה חצי שנה לתגמול? בזמן הזה אתם יודעים כמה הפניות אתם מפסידים ממנו? לכן מה שאני מציע, בעסקים של טווח ארוך אני תמיד אומר, תן תגמול קטן, שובר זוגי לארוחת בוקר. תן משהו נחמד שהבן אדם ידע שאתה מעריך את זה שהפנית לו לקוח. אחר כך אתה רוצה תתגמל אותו במשהו גדול, והוא לא צריך לדעת כמה הכנסת. אתה תעריך באחוזים כמה זה שווה לך, ותן לו משהו בשווי כספי. תגיד לו, תפנה אליי לקוח, יש לך ממני 1,000 שקל ברגע שנסגרת עסקה, זה נשמע הרבה יותר טוב מאשר 2.5% מהגבייה בשוטף 30. מקווה שעזרתי. אלעד מסקסס, נתראה בטיפ הבא.